אוקיי, שלום לכולם, הגעתם לפרק שלי ושל אור בסדרה החדשה שלנו. אז היום איתנו קצת אורחים, כי זה משעמם לבד. איתנו אור, שלום. ויש איתנו את ליאור מהסדרה תל אביב, תל אביב, תל מיינקראפט אביב. סטור, תל אביב, תל אביב. אז הוא בעצם עדיין לא מצאתי, לא טוב. לא טוב בכלל. אז ליאור איתנו פה גם בסרבר, בגלל שאנחנו מארחים אותו פה, כי אנחנו ילדים מאוד נחמדים. וואי, אני נשרף, חכה שנייה. וזהו. רגע, איך אני מחבר אותו? לא משנה. אז בקיצור, אור, השמיע קול. אני נוכח. אני פה, אל תדאג, אני פה. אני יודע שאתה אנחנו מתגעגע. עשינו פה מכרה. אנחנו, אור, הם עשו פה קוראים לי מכרה. תוכל להיכנס למכרה. הם עשו פה, איזה מכרה אתה מדבר בדיוק? אני נמצא ליד הבית הגמור שלנו, אוקיי, ברגע שאתה תעלה על המגדל שאני בניתי במיוחד בשביל שיעלו עליו, אתה תראה בעצם שבתחתית שלו יש מכרה. אוקיי, המכרה הענק. אוקיי, תן לי רק להראות להם את הבית. פחות או יותר, אם שמתם לב, בחלק הראשון של התוכנית, אוי, סקלטון דביל. בחלק הראשון של התוכנית היו קצת פאקים בתוכנית עצמה, בפרק, והפרק נעצר בערך פה שחצבתי פחם. הפרק הזה אנחנו זומבי, לא, זהו, אני הולך למות אנשים. תתמקד בעניינים. כן, אני לא רוצה להתמקד, אבל אדוני, תעזוב אותי בשקט. בקיצור, היה לנו לאגים ודברים כאלה. פרק שני יצא גרוע ביותר, אז זה החלק השני. הבית מסוים, ציינו אותו. אני היחיד שנמצא פה למטה. אתה היחיד שנמצא. זה בערך הבית. לא, אני גם במכרה. אני פשוט חופר פה הנה אצלך. אתה. בוא נסגור את הדלתות שיהיה אותנטי, אתם יודעים. כן, תקרא, צריך לסיים אותה, כמה וורקבנצ'ים. זה מכרה דיימונדים, האמת היא שאני בניתי. יבגני מתחיל פה לחפור איזה משהו, אני לא יודע מה הוא רוצה. אז תוסיף אותו. יבגני? יבגני, יואו, זה לא רציני. אתה אני לא רציני, תקשיב, אני בן אדם לא רציני. כמו שאמרתי בפרק הראשון, אני בן אדם לא רציני. דניס, סליחה מה אנשים. אני שומע פה זומבי? זה המעיין הטבעי שלנו, אנשים, אנחנו מצאנו אותו בפרק הראשון, שלא יודע אם צילמתי או לא. שאיך שפתחנו את המפה פשוט מצאנו אותו. זה בונקר תת סודי. זה משהו לא הגיוני. אוקיי, עכשיו בואו נלך לרון. מקווה שאני לא אמות, אנשים תאכלו לי בהצלחה. תעלה על המגדל, בעצם זאת הנפילה הכי גבוהה שאפשר ליפול במיינקראפט. זה שיא חדש. זה מהנקודה הכי גבוהה של המפה. זה שיא חדש. אוקיי. שיא חדש עולמי, ואני כל כך מגניב. אם אני מת, מי קורא עליי קדיש? יש לי רדסטון. אף אחד לא קורא עליי קדיש. אנחנו מתעסקים עם רדסטון. רגע, וכן, המקוש מדי... לרדת למטה באיפה שהמים האלה? והמתתי? אוקיי, אנשים. למטה, איפה שהמכרה, איפה שמישהו משועמם מאוד פה. מתתי, פדיחה קטנה אנשים. למה מתת? אתה היית אמור להצמד לפיר? לא, מכיוון ש... זה כתוב שם בהוראות. מישהו בא אליי מאחורה והפתיע אותי. עשה לי צ'קלקה כזה. וואו, לגים. מי חיבה את האור? לא אני, מה פתאום? מי אמר? בטח שאתה חיבית את האור. זהו, בעצם יש לו סדרה שאנחנו עוד מעט הולכים גם להשתתף בה. בשם מיינקראפט סטוריז. וזה סדרה, לדעתי, אני תומך מאוד בסדרות כאלה. אני תומך נילב. וקומיקאים מוכשרים כאלה, ואפשר שקל. הופה, נפל. הגעתי למכרה, רון. מה שלומך נודיסט ערום שכמותך? כן, אתם בעצם רואים את הסקין הסקסי מאוד שלי. אז תהנה במכרה, אתה עולה פה, כאן יש לך את כל השכבות. תהנה. המעיין הנחמד ביותר. אתה צריך מקוש. קח מקוש מאבן. כי אנחנו מגניבים. לא, אתה מגניב. אתה מגניבים, אני לא. פחות מגניב ממני, אתה מסכים איתי? אני זה שמצלם ואני זה שפחות מגניב, אוקיי. משעמם פה, בוא נעלה רון. משעמם פה. אתה לא רואה את אבני את המעיין הזה ואת אבני הרדסטון והפחם. אבני הרדסטון. חוסמי המפלים המרהיבים, כן.
זמנים טובים שחלפו כמובן, וזה אז כבר עכשיו- לא מעניין את ישראל. גוד אז עכשיו טיימס. זה חוץ מהמעיינות המערביים. אוקיי, מה אנחנו נעשה עכשיו רון? אני חופר את היציאה מהמכרה המסריח הזה שבניתי אוקיי, מסיבה לא ידועה. בוא... ארקדי סלש תל אביב, דבר על הסדרה שלך. כן, כמו שכולכם ראיתם, או חלק לפחות לא יודע, אני לא מוצא תל אביב. אני צריך תל אביב, לא מוצא תל אביב. קיצור, רון ו... לא, משה. אור יאללה, קוראים בכל לך, נכון? אוקיי. שניהם יצטרפו לסדרה שלי, יצלמו איתי פרקים, יהיה מצחיק, יהיה טוב, יהיה אחלה כן. בחלה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לך, עכשיו, באמת. לך. אז מיינד ונצ'ר ישראל נמצאים כעת אנחנו בסדרה. במשא ומתן. שלו. טוב. זה ב... אתה יודע מה זה אומר בכלל? אנחנו לא יודעים, אני בקיצור מרחיב אנשים. מפה. הראינו לכם פחות או יותר את הבית, משהו שנשמע לך... יש ואנחנו מצב פחות או יותר מהמקרה. יותר נתחיל לראות מה יקרה עם העתיד של מיינד Adventures IL. האם אנחנו נמשיך עם הסדרה של ארקדי שלא מוצא תל אביב, היקרה שלו, איפה תל אביב, או שנמשיך כי זה מה? כבר לא מיינד ונצ'ר ישראל, כמו שאתם יודעים. אז צ'אנל נסגר בפתאומיות וזה מאוד... או שאנחנו פשוט פשוט נמשיך הפעם, בסדרה כן. שלנו, תלוי בארקדי, שעדיין לא מוצא את תל אביב. זה הכל אוי תלוי. ואבוי. תודה על הטיפוח המיוחד. כעת אנחנו טו, נעבור טו, טו. לפרסומות. פרסומות מוצגות, פרסומות. משחת שיניים בטעם סביח. וחזרנו. אוקיי, אלה עולים פה במדרגות, נתקעים באבנים עם הראש, זזו מוח קצר, אוקיי, ממשיכים. אני בעצם יצאתי במקום לא מזוהה. הנה מסקנה, יש פה מלא שלג. אוקיי, אנשי יוטיוב כמה ואנשי שעות מיינקראפט לא היקרים, זמננו תם, אנחנו נעדכן אתכם בהמשך, כן, מצטערים לבשר. כבר? הפרק העכשווי הוא כבר? פחות או יותר להראות את הבית ולהציג בפניהם את ארקדי, מה הוא רוצה בעצם, ואנחנו... ארקדי זה חשוב. וגם על אולי האיכות שלנו בקרוב. לא. זה הכל תלוי בארקדי היקר. אז אנשי יוטיוב ומיינקראפט היקרים, נתראה בפרק הבא של מיינקראפט Adventures IL סלש ארקדי Adventures, או איך שלא קוראים. אתה יודע איך קוראים אז לזה בכלל? MC Survivors Survivors יאללה. IL. להתראות בפעם הבאה אנשי פשוט יוטיוב. מדהים. ביי ביי.